קרניבורים יקרים, אנחנו כאן במסעדת ספירה. מי לא מכיר, מסעדה כשרה, מעולה, טובה. אבל בואו תראו קצת דברים מעבר, מאיפה מביאים את הבשר, ובואו נאכל כמה מנות. המנה הידועה שלהם שקדי עגל. אתם יודעים מאיפה המנה הזו, בכל שאר המנות, מאיפה הם מגיעים? בעצם מאיפה הבשר הזה מגיע? עכשיו תגלו. אז הנה הגענו לקצביה של ספירה. מכאן מגיע כל הבשר, כל הטוב הזה. זה לא רק קצביה, זו גם העדניה. בואו תראו מה קורה פה. תראו איזה מקום. ממש מזכיר בעיצוב שלו את ספירה, את המסעדה. יש פה מעדניה. דליקטסים, הכל, ספירה מכינים. באנו בשביל הבשר, נכון? בואו נראה. זה מקרר האישון, יש כאן נתחים מיושנים, חודש, 40 יום, כל אחד לפי מה שהוא אוהב. רוב הבשר כאן, רבנות חלק ומעלה. תמצאו פה מחפו, תמצאו פה דברים שאתם... אם אתם שומרי כשרות, אתם תאהבו. יש לנו פה את הצלעות טלה, הכל סחורה טריה מקומית, שקדי עגל, פילה. בואו נראה עכשיו קיצוב, נפתח כמה סטייקים ונהנה. וככה חברים, הכל בוואקום, מוכן, רק לשים על המנגל. זה הפילה דרך אגב. בדרך כלל רוב השומן שיש כאן שמתרכז, הרבה אנשים לא אוכלים. את השומן הזה תאכלו, שומן פגז. זה נברסקה טרי שהגיע, מיושן 38 יום. בואו נלך לאכול אותו. זה מה שאני הכי אוהב בעולם. לפרק את המח עצם על הסטייק. על הריבאי נברסקה מיושן. זה ביס. אין לי מילים.